Parashat Tazria, Perek Yudbet. Vaydaber Adonai el Moshe lemor, daber et bnei Yisrael lemor, isha ki tazria v'yaleda zachar, v'tamea shivat yamim, ki men nidat devota tidma. Uvayom hashimini yimol besar orlato, ushloshim yom ushloshet yamim, teshev bidme tohora, v'chol kodesh lo tigga' ואל המקדש לא תבוא עד מלוא ימי טהורה. ואם נקבה תלד ותמאה שבועיים כנידתה, ושישים יום וששת ימים תשב על דמי טהורה. ובמלות ימי טהורה, לבן או לבת, תביא כבש בין שנתו לעולה, ובין יונה או תור לחטאת, אל פתח אוהל מועד אל הכהן. והקריבו לפני אדוני וכיפר עליה, וטהרה ממקור דמיה, זאת תורת היולדת לזכר או לנקבה. ואם לא תמצא ידה דעשה, ולקחה שתי תורים או שני בני יונה, אחד לעולה ואחד לחטאת, וכיפר עליה הכהן וטהרה.